ברוכים הבאים ל-So Good TV, מגזין הוידאו הראשון של עובדי סונול. המגזין יסקר אירועים שונים, פעילויות בחברה, וגם יידע אתכם על מה שהולך להתרחש. בחודש נובמבר האחרון נערך הטור דה סונול, הקפת הכינרת באופניים. זו השנה השנייה ברציפות שסונול נותנת את החסות לאירוע האופניים הגדול והמרכזי של השנה. השנה רכבו למעלה מ-10,000 רוכבים במסלולים השונים. הקפה מלאה של הכינרת, חצי הקפה ושלושה מסלולי שטח באזור הכינרת. על הכביש ראינו זה לצד זה רוכבי כביש מקצועיים לצד רוכבים עממיים, משפחות שלמות וגם כל מה שמתגלגל. בין הקבוצות בלטה הקבוצה בלבן, הרוכבים של סונול יחד עם מנכ"ל החברה. סונול מלווה את הטור דה סונול כבר שנה שנייה. אנחנו מתכוונים להפוך את זה למסורת, ויכול להיות שאפילו נרחיב את זה למסלול הרבה יותר ארוך. אנחנו חושבים על זה. בסיום הרכיבה התכנסו הרוכבים במתחם סו גוד הממותג בצמח, נחו, שתו משהו, אכלו משהו ויצאו חדשים. להתראות בטור דה סונול 2010. את תעודת הזהות הראשונה של המגזין הראשון בחרנו להקדיש למרכז העניינים, ללב הפועם של החברה, למתקנים בחיפה. אז מה בעצם עושים פה? הרבה דברים. חומרי הגלם מגיעים בהזרמה מבתי הזיקוק, מאוחסנים במחלי ענק, ומהם נוצרים מוצרי הדלק השונים של סונול, שיוצאים מכאן במחליות לתחנות הדלק והצרכנים השונים בכל הארץ. במתחם המתקנים נמצא גם מפעל השמנים, אשר מייצר מגוון רחב של שמנים, משחות ונוזלי סיכה. במפעל השמנים גם אורזים את המוצרים השונים, החל באריזות קטנות של שליש ליטר ועד לחביות וקוביות לתעשייה. בעצם זאת התשתית האסטרטגית של החברה בתחום הייצור, האחסון וההפצה. בנוסף, תמצאו כאן את המעבדה לבדיקת איכות ואת כל השירותים הטכניים למתקני החברה בכל האתרים. יש לנו פה חדר רחב ברמה מאוד מאוד גבוהה. אפשר להגיד ברמה של מלון, כמעט 5 כוכבים. לסיכום, אלפי חביות, מאות מיליוני ליטרים של שמנים מודלקים ואנשי עבודה אמיתיים עם מרץ ועם אש בעיניים. אופס, בעצם מסוכן להגיד אש בעיניים ליד כל כך הרבה דלק. במתקנים זה החבר'ה שמביאים את הכסף האמיתי, בעבודת כפיים, בעבודה רצינית, בעבודה ששעות זה לא שעות. בלי החומר שיש לנו במתקנים, אי אפשר להסתדר. ויש להם גם מסר לכולנו. טוב, בשם כל אגף התפעול אני רוצה לברך את כל עובדי סונול בחג פורים שמח ועליז וחדש. יצאת החדש. מריץ' וראץ' יוצא ריץ' ראץ', וברוח שנות ה-70, מסונול ופיקניק יוצא הסונופיק. בשנות ה-70 וה-80 היו כולם מחכים ליום אחד בשנה, לסונופיק. בהתחלה זה היה, אני לא זוכר אם פעמיים, 3 או 4 פעמים, זה היה בחיק הטבע. אני זוכר שפעם היה בירות מנשה או בירות עין השופט. יום כיף משותף לכל עובדי החברה ובני משפחותיהם. הופעות שונות, משחקי ספורט, תצוגות אופנה, תחרויות ספורט היטולי, וכמובן, בשר על האש. הרוח הצעירה שרתה על כולם, ותמיד היה כיף להיכנס לבריכה. אפילו אם לא היו במים. ואחר כך היו עושים על האש. בעיון באלבומי התמונות מאז אפשר להיזכר במיטב השוסים האופנתיים של אותה תקופה. התסרוקות, בגד ים סטארס אנד סטרייפס, נעלי ספרינט וכמובן כובע טמבל. היו לי זמנים שחשבתי תמיד לעבור לחברה אחרת, ובעצם בבית הלחצו על חלק מהנימוקים שהיו, תראה איזה תנאים נהדרים יש לך בחברה. יש לך סונוקפים ודברים שהילדים אוהבים, עם הצגות. אה, ובסוף עשו על האש, כבר אמרנו? זה סונול בענק, שנכנסת מותש ועייף ויצאת חדש. להיכנס לחנות שלנו כשאתה עייף במצב רוח לא מי יודע מה, לשתות את הקפה המעולה שלנו ולהרגיש שאתה יוצא משם חדש. כל בוקר שבאים לכאן אנשים לתדלק, נכנסים ויוצאים מפה עם אנרגיות שהם באים וזוכים לשירות אדיב, עם חיוך ועם פרח. מה אומר לי הסיסמה יצאת החדש? סונול היום הולך גם בנושא של השמנים המיוחדים לדרך חדשה, להיות מוביל בנושא התעשייה בארץ. זה מעלה חיוך, קודם כל.
לחיוך והרגשה מרעננת, חדש. קצת החדש זה אנרגיה חדשה, אנרגיה טובה, אנרגיה חזקה. נכנס נבול ועושה פורח, רענן, טרי. יצאת רענן, יצאת חדש. זהו, יצאת חדש. במדור זה נזכור אירועים שהיו בסונול בתקופה האחרונה ונספר לכם על אירועים בחברה שמתוכננים לשבועות הקרובים. אז תפתחו יומנים, אנחנו מתחילים. 7 בנובמבר, טור דה סונול, הקפת הכנרת באופניים, ועל כך כבר סיפרנו בהרחבה בתחילת המהדורה. 7 בדצמבר, אירוע סיכום שנת 2009, מפגש חברים, אוכל טוב, סרטון מרגש, שרית חדד בשירה וישראל קטורזה שהצחיק את כולנו. כל אחד ואחד מאלה שיושבים כאן הערב תרם את תרומתו להצלחה שלנו גם השנה. ולכן אני רוצה להודות לכל אחד ואחד מכם באופן אישי. 28 בינואר, ט"ו בשבט, לכבוד החג נפתח בר מוזלי במתקנים בחיפה ובמשרדים בנתניה. טרי טרי על המקום וטעים ימי. ונעבור למה יהיה. ב-24 בפברואר פורים שמח. במתקנים בחיפה תהיה פעילות חווייתית לפורים שתכלול קרנבל טעימות של משקאות משובחים, קוקטיילים של גלידה, הגרלה מיוחדת ועוד ועוד. אל תפסידו. ובאותו היום במשרדים בנתניה בשעה 8 בבוקר קבלת פנים עם עמדת פוטו-מונטאז'. בואו להיות דוגמנים, כוכבי קולנוע או כל מה שתרצו. וב-10 בבוקר תחרות תחפושות בחדר האוכל. חג שמח. יום האישה. ב-10 במרץ ב-3 אחר הצהריים תצאנה כל נשות החברה ליומיים מפנקים במלון הולידי אין ים המלח. פינוקים והפתעות בלי סוף. פרטים בהמשך. ב-16 במרץ יום מעשים טובים. במסגרת פעילות הרוח הטובה יצאו מספר עובדים להפעלה ביצירה למשך כמה שעות על מנת לשמח ילדים במצוקה באזור נתניה. עובדים אשר מעוניינים לקחת חלק בפעילות מוזמנים ליצור קשר עם משאבי אנוש. גם מהנה וגם חשוב. פעילות דומה תהיה גם באזור חיפה. תמה המהדורה הראשונה של So Good TV. אם יש לכם הערות או הצעות לאייטמים למהדורות הבאות, נשמח לשמוע מכם בתיבת האימייל של המערכת. להתראות וחג פורים שמח.